בכיף, בכיף גדול, בכיף ענק, מכל הלב, בכיף, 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 בכיף. זה לא יאומן, אנשים כל הזמן מתקשרים אליי, הפכתי להיות מין תחנת רכבת של שאלות, של קושיות, של מענות וטענות, ואני שמה לב שבעצם בוקר אחד נהייתי גורו מקצועי, אני כמו המאמה סלי של הארגון הזה. אני לפעמים קמה, אני מסתכלת במראה ואני אומרת, מי זו? זו אני? או זה משה רבנו? זה פשוט, זה סוג של, איך אומרים? את לא לוקחת את המנהיגות, את מקבלת את המנהיגות. ואני מרגישה שקיבלתי, וזה לא מבן אדם, זה כאילו זו מתנה, ואני אומרת תודה, אבל מצד אחד יש גם, יש את האספקט של החרדות. הרי אם אני, ורגע של רצינות, אני חס וחלילה אלך לי לעולמי, ואני אספה, ואני לא אהיה כאן יותר, וכל הידע הזה, כל האינפורמציה שהצורה בתוכי תרד איתי, יגון שאולה לדיראון עולם, ולא יהיה מי שידע, ולא יהיו עדויות, לא יהיו אנשי עדות, ואנשים ישאלו מה הניע אותה בעצם. מה היה הדלק שלה? מה היה הסוד שלה שגרם לה ככה לקום בבוקר, לצאת לרחוב, לטרוף את העולם, ובחן, ובאיזה חן. אני רוצה שיהיו את הפתרונים לאנשים האלה, אני רוצה שאנשים לא יצטרכו להסתבך עם השאלה הזאת, שיהיו לי ממשיכים, שיהיו לי נושא הדגל. אני רוצה שיהיו לי מינימים בעולם הבא, ואין לי בעיה, בכיף, בכיף. אז אני חושבת שאם אני צריכה לכתוב ספר, איזושהי אוטוביוגרפיה כזאת, אולי הנושא שהייתי מקדישה לו את הפרק הכי אהב קרס, זה כל הנושא של מודעות. המודעות שהצילה את החיים שלי. כי או שאני מודעת או שאני לא מודעת, ובמקרה הזה אני מודעת לחלוטין. ויש לי גם כותרת לספר הזה, מעבר מודע מהלא מודע למודע חמודה. וזה הספר, וזה יהיה רב מחר, ואין לי ספק בכלל ברשתות המובחרות. והדבר היחיד שאני צריכה להבין בשביל לפצח את זה, זה איך אני הופכת את זה למיוזיקל.